רגע של מוסר. שידוך אליעזר הולך להביא ליצחק את השידוך, את רבקה ממנו. הוא מתפלל השם. מתפלל השם שאתה תעשה את הכל. רק אתה בורא עולם. תפילה, יש לו הרי כסף. שטר. שליח של אברהם, לא. אתה הבורא. תעשה את הכל, שום דבר. לדעת דבר אחד, בשידוך, בזיווג, לבנות בית, צריכים את ההשגחה שרק הוא עושה ולא מישהו אחר. זה ראינו. הסיפור בבני ברק, יהודי חשוב, וירא שמיים. הציל את הבן שלו האחרון. היה לו 12 ילדים, מסודר. בן האחרון שלו, ברוך השם, כבר לא, הוא לא צעיר. הזמנות כל החברים, מי לא הגיע שם, הרבנים חשובים. עשו את החופה, אוכלים מנה ראשונה, והוא מבקש מהתזמורת לעצור, הוא רוצה להגיד משפט לכל האורחים. נו, עלה, אבי החתן עולה, מרבותיי, נרגשים לשמוע מה בא להגיד. אני מודה לבורא עולם, שאני היום זכיתי את הבן האחרון שלי תחת החופה. אבל אומר לכם דבר אחד, שהקדוש ברוך הוא לא עזר לי בכלל. וכולם. מה? מי שיכל נתקע באמצע. אחד לא האמין מה שומע, עבר רחש בין האורחים. מה הוא אומר? ועוד פעם אני אגיד לכם שלושה אומר. אני אומר לכם, לכל האורחים, כל הקהל, כל הבנים שלי, שהקדוש ברוך הוא לא עזר לי בכלל. אוי ואבוי, מה קרה לו? המחותן כבר לא יודע מה הוא נכנס, משהו, אבל מה? הוא לא עזר לי, הוא עשה את הכל. וואלה. מה זה עזר? אני עושה משהו והוא עזר לי. לא, הוא עשה את הכל. הכל שלא ידוע. אז כולם פתאום שרו שירים, אלה שפתאו בשירה, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו. לא צריכים דבר אחד. מלך עוזר ומושיע ומגן, אבל הוא עושה את הכל. הוא עוזר, מושיע, הכל שלו, הכל שלו אחד. נדע דבר אחד, נסתכל למעלה בורא עולם, כי הכל שלך.